אז אנחנו בפרשת ויחי. רבא אומר, יש הוראה מהאדמו"ר הזקן, צריך לחיות עם הזמן. מה זה לחיות עם הזמן? אז זקני החסידים פירשו לחיות עם פרשת שבוע. יש לנו פרשה מיוחדת, לחיות עם ויחי. מה זה לחיות עם ויחי? הוא דיבר על זה באחד השנים. חיות, מלשון... נכון, צריך, נכון, צריך להתחיל לחיות. מקום הכי נמוך הקים שם ישיבה, וזה חיות. נכון. אז בטבע שלנו, טבע האדם, שאנחנו מדודים, מוגבלים, אז אנחנו לא מרגישים דבר שהוא טבעי לנו, דבר שהוא כמו החיות למשל, זה שאנחנו חיים, אם לא מתבוננים בזה, אז זה לא מורגש, זה לא מורגש. פתאום שיש איזה בעיה בחיות, אז מרגישים, אבל ככה סתם, זה עניין כללי, זה עניין שהוא לא מתחלק באמת לפרטים, יש חיות, חיות מסוימת, שהיא מחיה אותנו, על דרך עצם הנפש, בכלל לא מרגישים את עצם הנפש, אפשר לבטא אותה, לא מרגישים אותה, כי אנחנו מוגבלים בהרגשה. ויש מקור בתורה שהרמב״ם מציין אליו ששם נמצאת נבואת הגאולה. זה בפרשת בלק, שכתוב דרך כוכב מיעקב. ואומרים חז"ל בתלמוד ירושלמי, במסכת תענית דווקא, אומרים מה זה דרך כוכב מיעקב? אומרים זה מלך המשיח. דרך כוכב מיעקב זה מלך המשיח. ובמקום אחר, גם באותו תלמוד ירושלמי, במעשר שני, מסכת מעשר שני, אז גם כן מאותו פסוק, דרך כוכב מיעקב, למדו שזה הולך על כל אחד ואחד מעם ישראל. אז פעם אחת למדו מהפסוק הזה שזה מלך המשיח, ופעם שנייה למדו שזה בעצם רומז על כל יהודי באשר הוא. לא משנה מה המדרגה שלו. ומה זה שמה? ומעניין, הרבי מדייק שמה מסופר שם בתלמוד ירושלמי, שלומדים מהפסוק דרך כוכב מיעקב, שזה הולך על כל יהודי, מסופר שם על גוי, נוכרי, שהוא חלם חלום. חלם חלום. ומה הוא חלם? הוא חלם שהוא בולע כוכב. היה לו חלום כזה, זה מה שכתוב בגמרא, במעשר שני שם בירושלמי. וזה הטריד אותו החלום הזה, שהוא בולע כוכב, זה היה לו חלום לא רגיל. אז הוא הלך לרבי ישמעאל בן יוסי, שיפתור לו את החלום. חכמי היהודים יודעים לפתור חלומות, אז הוא הלך לאותו חכם, הוא רצה שיפתור לו את החלום. ואמר לו, אותו רבי ישמעאל, הוא אמר לו, טיפח רוחה, דאו גברה. הוא אומר, כאילו, הוא מקלל את אותו אחד שחלם. טיפח רוחה. למה? הוא אמר לו, יהודהי קטל. הוא אומר, אתה הרגת יהודי. וזה חלמת על זה. ואז הוא אומר, מה, איך אתה, איך מה קשור? שאל אותו הגוי, מה קשור? אז הוא אומר, כתוב, דרך כוכב מיעקב. ואז המפרשים של הגמרא, הפני משה, אז הוא אומר, מכאן שכל יהודי נמשל לכוכב. והרבי מדייק בשיחה, שיש כאן מציאות של חלום. וצריך לפתור את החלום הזה. והפתרון של החלום זה שיהודי הוא כוכב. הרבי מניח את זה. הרבי אומר שכל אחד יהלום, בכלל. כן. אז הרבי אומר שהגלות שלנו היא חלום. מה שכתוב בתהילים, היינו כחולמים. אז הוא אומר, עכשיו צריך לפתור את החלום, ולפתור את החלום לגלות שכל יהודי הוא כוכב. וזה אותו כוכב שחז"ל דורשים, דרך כוכב מיעקב זה מלך המשיח. זאת אומרת שיהודים ימצאו את ניצוץ משיח שבתוכם, זה פתרון חלום הגלותי. הגלות זה חלום, ולפתור את החלום זה בעצם להגיע לנקודה שדרך כוכב מיעקב זה מלך המשיח, וזה ניצוץ משיח שבכל יהודי. וזה דווקא חלום של גוי, שגוי הוא כאילו הגלות רוצה לבלוע את היהודי, הוא בלע כוכב. הוא רוצה לבלוע, להוציא בלעו מפיו, זה עבודת הבירורים, לקחת את הניצוץ ולגלות אותו, לגלות אותו מבלע פיו של הנוכרי הגלותי, לגלות אותו, זה יפתור את החלום הגלותי. ובאמת הרב אומר שנחום מצ'רנוביל יש לו ספר מאור עיניים, לפתוח את העיניים, זה מאור עיניים, מה הוא מצטט ממאור עיניים? פרשת פנחס, פנחס זה אליהו מבשר הגאולה, שבכל יהודי יש ניצוץ משיח.
וככה הרבי מבאר את זה לפי אותם שתי מקורות בגמרא בירושלמי. יש ניצות מנשמת מלך המשיח. באמת הרבי אומר שהנשמה של מלך המשיח היא מיוסדת ובנויה על כל הנשמות של עם ישראל. זאת אומרת, הנשמה של מלך המשיח זה פסיפס של כל הנשמות של עם ישראל. כל אחד ואחד מישראל. זאת אומרת שעצם המציאות שלנו כנשמה פרטית היא קשורה קשר הדוק עם הנשמה הכללית של מלך המשיח. זה עצם המשיעות שהיא 24 שעות. זה על דרך החיות שלנו, מה החיות הפנימית האמיתית שלנו כרגע זה ניצוץ משיח שנמצא בתוכנו, וזה עניין החיים הכלליים והעיקריים שאנחנו צריכים לבטא, למצוא את הכוכב הזה. ועם ישראל נקראים חיים, ככה הרבי אומר, כתוב בעבוד הרבי נתן. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים או לא עושים, יש לזה קשר הדוק, נלך הפוך לרבי. כמו שהרבי, פעם הקראנו את הכתב יד קודש הזה של הרבי, שהרבי אומר, ביקשתי, דרשתי כמה פעמים להתנהג בשמחה, שמי שמקושר אליי נמצא בשמחה זה פועל בי. זה התוכן של הכתב יד. אז כל יהודי קשור עם הנשמה הכללית הזאת. אתמול בלילה דפקו בדלת אצלי. בלילה דופק מישהו בדלת. אז פתחתי, ראיתי חסיד פולין, חסיד פולין של כל הלבושים. הוא עשה תרומה, את התרומות. נתתי לו. ודיברנו קצת על הגאולה ולמה הוא הגיע, ודאי לא בשביל התרומה בלבד. אז שאלתי, אמרתי לו שהרבי הוא נשמה כללית, ואיזה קשר יש לו עם הרבי? אז הוא חשב קצת, הוא אמר, בתשמ, היה לי חבר, ונולדה לו תינוקת, היה חסר לה חוליה בגב, וכתבו לרבי, ולפני הניתוח עשו עוד צילום, ויש חוליה, זה בקיצור. מופת, כבר הוא אמר את זה עם שמות, אמר את זה, פרסום מניסה. אמרתי, זה יפה מאוד, אבל שאלתי איזה קשר יש לך עם הרבי. ספר לי על חבר, על בת של חבר, איזה קשר יש לך עם. אז הוא חשב עוד קצת, הוא אומר, לכמה זמן באתי הביתה וראיתי שאשתי כותבת באגרות קודש. אז היא אומרת, זה עובד. הוא בדק, הוא כתב, היה, הוא אמר, הוא חשב על משהו, הוא אמר, בסוף אני לא אכתוב, נכתוב על משהו אחר, ועלה בעיניי לו על מה שהוא חשב. הוא מאוד התפעל ככה וזה. אגרות קודש, עלה בעיניי לו על מה שהוא חשב לכתוב, הוא לא כתב, הוא חשב על זה. ממש התייחס לאותו עניין. אז זה נקודת ההנחה, שבאמת כל אחד קשור בקשר הדוק לנשמה הכללית הזאת. אמן. אז בדבר מלכות הרבי אומר, ויחי, זה מורה על הנצחיות של מי של יעקב. כתוב, ויחי יעקב. אבל מה היחי דווקא בברכות שהוא נותן לבנים שלו? זאת אומרת, החיים של יעקב הם דווקא מושלמים, נשלמים, מבוטאים, בצורה נצחית, דווקא דרך הבנים שלו, דרך אותם התלמידים, דרך אותם אלו שהוא מעביר להם את מה שהוא רוצה להעביר. אז אנחנו אומרים שהוא לא מת, מה זרו בחיים, מה קרו בחיים. נכון, ככה כתוב בגמרא, וזה לא סתם, כי גם נשמת יעקב אבינו היא נשמה כללית. כתוב בזוהר שכל הנשמות כלולות בנשמת יעקב אבינו, ונשיא זה ראשי תיבות נשמתו של יעקב אבינו. אז זה לא סתם שזה ככה דווקא דרך יעקב אבינו. והרבי אומר שיעקב אבינו דווקא אמר את זה כשנכנסו למצרים, שזה השורש לכל הגלויות, וזה נתינת כוח, זה חיזוק, הוא אומר, עד היציאה מהגלות האחרונה שלנו. זאת אומרת, מה שקרה אז בברכת יעקב לבניו, זה קשור לנתינת כוח לחיות גם עכשיו ביציאה מהגלות האחרונה. אז הרבי אומר, הדור שלנו זה הדור האחרון של הגלות והדור הראשון של הגאולה. זאת אומרת, אותו הדור, ושכאן הרבי, אני חושב שזה נדיר ויחסית בשיחות, אומר, הוא הדור האחרון של הגלות. זאת אומרת, הדגשה, פעמים הוא. כמו האבות, הם המרכבה. יש הדגשה כזאת, קדושה מיוחדת. זה גם אומר, הדור האחרון של הגלות, הוא הדור הראשון של הגאולה. וכל דבר שיהודי רואה שמע צריך ללמוד הוראה בעבודת השם, אז היה גם כן שהייתי צריך להגיע לבית שמש, לאיזה אירוע. ונכנסתי לבית שמש. ובשביל להגיע בדיוק לכתובת, נסעתי בכביש שיש בו שני נתיבים לאותו כיוון. והווייס אמר, צריך לפנות ימינה בכל אחד משני הנתיבים. לא משנה, אם תהיה בנתיב הימני או שמאלי, שניהם פונים ימינה, זה לא משנה.
ווייס. ואז נפל לי רעיון, אמרתי, זה בדיוק המצב שנמצאים בו עכשיו. אנחנו נמצאים בזמן שכבר נכנסנו לגאולה, כאילו כבר נכנסתי לבית שמש, יש כבר את השמש הוויה, נכנסנו לגאולה. עכשיו כל אחד בדור הזה, הוא נוסע על אחד בשני הנתיבים, או הנתיב הימני, או הנתיב השמאלי. ובסופו של דבר יפנו ימינה, זה לא משנה. עכשיו כל אחד צריך להחליט את מה הוא מייצג, הוא מייצג את הבריחה שלו מהגלות או את ההתכוננות שלו לגאולה. זה עכשיו בדיוק הכביש הזה. או את ההתכוננות לגאולה. צריך להחליט, הוא יכול להחליט באיזה כביש הוא ייסע, ימני או שמאלי. בסופו של דבר שניהם מגיעים לכתובת. אבל הוא יכול להחליט באיזה נתיב הוא ייסע. אם הוא ייסע עכשיו בצורה של התכוננות והכנה, או שעוד אני אהיה ככה ב... אז זה קצרה וארוכה. לא, לא. פשוט איך מצב התודעה שלו נמצא עכשיו? איך הוא רואה את העולם? הוא רואה את העולם כהכנה לגאולה, או שהוא רואה את העולם עדיין כדור אחרון של הגלות, ועדיין חובשים את הפצעים, וחסידים יודעים לזהות את זה, ולהגיד, עכשיו אנחנו מתכוננים, אנחנו כבר רואים, החכם רואה את הנולד, רואים לאן זה מוביל, אז ננסע בנתיב הגאולתי, בנתיב שמתכונן לגאולה. היה את משפט הספרים אצל הרבי, חסידים ידעו, בחורים התחילו למלות את התאים שלהם בסמן סמני, ממש כן. עוד לא היה משפט, עוד לא היה זה, ראו שהרבי נמצא במצב של עוגמת נפש, גלות נוראית, אבל מילו את התאים במשקה, בסוף יהיה רדיד הנוצח, בסוף יהיה ניצחון, בסוף... אז שיהיה משקה להתוועדויות, בזכות זה יכלו להתוועד שבוע רצוף, שבעת ימי המשתה, 24 שעות היה משקה והיה זה, כי התכוננו, מילו את התאים במשקה, אותו דבר היה בגאולה של אדמור הזקן, יש את הסיפור החסידי, שאיך שאדמור הזקן נכנס למאסר היחסית, שקנה את כל המשקה בחנות. כלומר, מן הסתם, בסופו של דבר יהיה חג, יהיה חג גדול. אז עכשיו אנחנו יודעים, בסופו של דבר יהיה חג. חג הגאולה, חג הגאולה האמיתית והשלמה, צריך למלות את המחסנים, בכוחות, בשמחה, צריך להתכונן. אז ליצור בנתיב הנכון, במצב התודעה הנכון. כתוב באיוב, שהקדוש ברוך הוא אומר, מי קדימני והשלם. יש לנו את הזכות להקדים את הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו מקדימים את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישלם. אתה הקדמת אותי, אז אני כבר אשלם. אתה כבר לקחת את זה. כמו איזה ילד קטן שלוקח איזה משהו מהחנות, אז הוא אומר, טוב, לקח לא נורא, הוא כבר בקופה, נשלם על המסטיק הזה, הוא כבר חטף, הוא חטף בדרך, אז נשלם על זה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מי קדימה אני ואשלם? עכשיו צריך להכניס את הגאולה. הקדוש ברוך הוא, כבר לקחתם את הגאולה, אני אשלם, בסדר. אני אשלם. רואים שככה גם הרבי פועל. הרבי לפעמים מביא ישועות, הוא אומר, אני לוקח את זה על עצמי. ישועות, אבל תדע לך, תצטרך לעשות ככה וככה וככה, תדע לך. תצטרך לשלם, אבל אני הקדמתי כבר. כשהרבי אומר, בשבת מישהו נידב לתת צדקה. הוא לא יכול לתת צדקה, אין לו עכשיו, זה שבת. הוא אומר, אבל עצם ההחלטה, ועצם הדיבור על זה כבר פעל את הישוע. כבר, זאת אומרת, אתה הקדמת. הוא לא נתן, הוא חשב לתת? כן, בשבת, הוא לא יכול לתת, הוא עשה משהו אחד. אז בתור חסידים צריכים לעשות בדרך הזאת, מי הקדימני והשלם, צריך להקדים את הקדוש ברוך הוא, למשוך, להביא לימות המשיח, כמו ילד קטן שחוטף את זה, צריך לחטוף, חטפנים, עם ישראל חטפנים, צריך לחטוף, לחטוף את הגאולה, והקדוש ברוך הוא ישלם, הוא אבא שלנו, אוהב אותנו, אומר את זה. גם ככה הוא גם יהיה מבסוט בסוף של הדבר, גם מזה, מה שאנחנו חוטפים, כי הוא גם מעוניין בזה. אז זה הדור שלנו, זה מה שהרב אומר, הדור האחרון, הוא הדור הראשון של הגאולה, צריך להחליט איפה, איזה נתיב אנחנו נוסעים. והרב אומר, כי הכרזת יוסף שבדורנו, מי זה? הרב הרייץ, הרב הרייץ היה לו קול קורא, לאלתר לתשובה, לאלתר לגאולה. אומר, כבר נשלמו כל מעשינו ועבודתנו. עוד כבר אחד, כבר שני, וכבר קלו כל הקיצין, אין כבר יותר קיצין, זהו, קץ אחד שלם, בפרט בפרשה שלנו ביקש יעקב לגלות את הקץ. צריך לבקש, הקץ כבר נמצא. הוא לא אומר להביא את הקץ, לגלות את הקץ. הקץ נמצא, צריך עכשיו שהוא יתגלה, שהגאולה תתגלה, אם היא כבר נמצאת. היא צריכה להתגלות. וכבר עשו תשובה. וכבר נסתיימו כל ההכנות. ובאופן של הכנה רבתי, רבתי דווקא בלעז, בארמית, לראות שעד כמה נמוך זה יורד. והכל מוכן לסעודה של העתיד לבוא. זאת אומרת, הכל כבר מוכן, מצד הקדוש ברוך הוא, מצד הרבי, מצד כל העניינים הקדושים, הכל כבר מוכן. כתוב במסכת סנהדרין שאדם הראשון נברא בערב שבת, סמוך לכניסת שבת, כדי שהוא יוכל לקדש ומיד להיכנס לסעודה.
רש"י אומר שהוא ימצא הכל מוכן, הכל יהיה מוכן לאדם הראשון, הוא יאכל מאשר יחפוץ. אז הם ראו מחז"ל, למשל, מלך שהוא בנה ארמון, והוא שכלל אותה ארמון, לא סתם הוא בנה, שכלל אותו, שיהיה נעים להיות בארמון הזה, שזה יפה. והמלך גם התקין סעודה, ורק אחרי שהוא עשה הכל, הוא אמר, עכשיו אני יכול לקרוא לאורחים. אז הוא אומר, זה המצב שלנו, המלך כבר בנה ארמון, והוא ייפה אותו, ארמון יפה. והוא כבר הכין שולחן ארוך מלא, בכל טוב. עכשיו הוא אומר, עכשיו זה הזמן של האורחים, עכשיו צריך להזמין אורחים. זה המצב שהרבי אומר. הכל מוכן לסעודה. הרבי אומר, מה יהיה בסעודה? ענייני גאולה המשיח, זה לוויתן, זה שור הבר, זה יין המשומר. יין המשומר ששומרים אותו מנגיעה של גוי, אפילו, זה יין המשומר. זה על דרך השמן שחתום בחותמו של כהן גדול. זאת אומרת, אין נגיעה שם לסטרא אחרא. זה משהו שהסטרא אחרא לא יכול לגעת שם. ותכף ומיד ממש, באה הגאולה הנצחית ובית המקדש הנצחי בפועל ובגלוי, כך אומר הרבי. אז מה ההוראות שאנחנו צריכים לקחת מהחיות הזאת של לחיות עם ויחי? אז הרבי אומר, הרי מה זה ויחי? הרבי אומר, זה המציאות, יש מציאות של חיים. אנחנו יודעים שמשיח חי וקיים, אנחנו יודעים שהדברים חיים, אז מה המציאות של ויחי? הם מבקשים, תחיה. ויחי זה כאילו, כמו איזו דרישה כזאת, צריך לחיות. אז הרבי אומר, כמובן אפשר להגיד שהזמן עכשיו, הרבה אומרים זה ניסיון, זה לא ניסיון. יש בזה נקודות של ניסיון פרטי לכל אחד, אבל בכללי, עם ישראל כבר עמד בכל הניסיונות. עמדנו בכל הניסיונות ותיקנו הכל. עכשיו אולי זה נס מלשון להתנוסס, להרים, יש הרמה, יש הגבעה. אלא יש עכשיו איזשהו תהליך של גילוי. עם ישראל צריך לעבור תהליך של גילוי, גילוי עצמי. ובעצם ההתגלות של משיח היא דרך ההתגלות האישית של כל אחד. דרך הניצוץ משיח שנמצא, זה פתרון החלום, פתרון החלום הגלותי. הרב אומר למעשה, צריכים להיות מודעים שאנחנו נקראים זרעו וצריכים להיות זרעו בחיים. כמו שאמרנו קודם, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. זאת אומרת, דרך ההתנהגות שלנו, אז אנחנו בעצם פועלים את ההתגלות של מעלה. איך שהיום מתקשרים, בעיקר מתקשרים לרבי דרך השלוחים, דרך החסידים, דרך ה... זה נדיר שזה בא באופן ישיר. זה תמיד דרך איזשהו ממוצע כזה שהוא מייצג את נשיא הדור, את משיח עכשיו הדור. וכמו הרב קוק הציוני הראשון, הוא אמר ש... פעם הוא רצה להיפגש עם האדמור מקוברין שהיה אז, הוא הגיע להיפגש איתו, הוא נעמד לפני החדר והוא היה חסיד שעמד לפניו בתור. והחסיד הזה התכונן להיכנס, אז הוא אמר שהחסיד הזה אמר את התהילים ושם גרטל ועשה וידוי וירדו דמעות והכל, הוא אמר באיזה יראה, באיזה כבוד הוא מתכונן להיכנס. הוא רק ראה את זה, הוא אמר אני כבר לא, כבר הבנתי, אני כבר, הוא כבר קיבל רגליים קורות, הוא לא רצה כבר. הוא הבין כבר מי זה, מי שנמצא בתוך החדר. הוא ראה את החסיד, איך הוא מתכונן, אז הוא כבר הבין, הוא עשה קל וחומר, הוא עשה, אם זה החסיד, אז מי נמצא בתוך החדר? אם הוא מתכונן למישהו שנמצא בפנים. ועכשיו זה עוד הרבה יותר, עכשיו זה עוד הרבה יותר. קיבלנו כוחות הרבה יותר נעלים. אז צריכים לדעת שאנחנו נמצאים במצב של זרוע בחיים. אז צריכים להחדיר את תוקף הנצחיות של עצם הנשמה בכל פעולה שלנו. יש לנו תוקף נצחי שזה בא מעצם הנשמה שהיא עכשיו גלויה, היא עכשיו מאוד מאוד בוערת, וצריך לדעת שאנחנו יכולים לבטא אותה. זאת אומרת, יש איזשהו אלם וסתר, אבל האלם וסתר הזה בא לגלות משהו. זה כמו שהיה בעי תוות, שהיה בעצם... כתרוג על הנשיא עצמו, על המאור עצמו, לא על ההתפשטות של החסידות, על המאור עצמו. ומה יצא מזה? שבסוף התגלה שהרבי שייך לחסידים. זה מה שהתגלה מזה, זה הגילוי. הרבי שייך לחסידים, אז פתאום זה נהיה אור אחר, זה נהיה הרבה יותר נעלה. זה אפשר דברים שלא יכולים להתאפשר לפני זה. זה אפשר בעצם את כוח בניסן, שאני מעביר את העניין אליכם, היה צריך לעבור כלום את הרבי שייך לחסידים. וזה בא על ידי האלם והסתר הזה.
אז עכשיו הרבי אומר, יש עניין שהפעולות שלנו יהיו בתוספת של חיזוק, כן, זה שבת חזק, חזק חזק ונתחזק, שבת זה פרשה האחרונה של ספר בראשית, ספר הישר, אז חיזוק, שיהיה לנו חיזוק במחשבה, חיזוק בדיבור, חיזוק במעשה, שהם יהיו בין תוקף, תוקף הכוונה היא משהו נצחי, לדעת שכל דבר שאנחנו עושים עכשיו זה בבחינת זריעה, זה זריעה שאחר כך יהיה הציץ ופרח ישראל, זאת אומרת, זה מצמיח פירות ופרי פירות. כל פעולה שלנו עכשיו זה כמו פעולה של נשיא. זה פעולה שהיא הולכת ונמשכת. פעולה אמיתית, שעושים אותה באמת בתמימות, בשמחה, מתוך כוונה, אז היא פעולה נמשכת. אמרנו מילה נכונה, אמרנו, פעלנו מבצע מסוים, אחד מהמבצעים הקדושים של הרבי, זה, צריך לדעת שזה באופן של זריעה. זה כבר לא כמו שהיה עד עכשיו, זה כבר באופן של זריעה, שהזריעה הזאת היא מפתחת פירות ופרי פירות. וזה, בסופו של דבר, זה מצמיח את הגאולה. שזה משיח, אחד מהכינויים שלו זה צמח. וזה צריך להתבטא גם בחינוך של הבנים והבנות, והתלמידים, הרבי אומר שם בסוגריים. זאת אומרת שגם שנפסק את הפעולה של האב והרב, המחנך, אז הם מתנהגים כמו שהוא חינך אותם, כמו שהוא מסר להם, שזה בעצם מראה עד כמה היה תוקף נצחי לדברים של המחנך, של הרב. זה כמו אבן בוחן, גם כלפי מעלה, שיש תוקף נצחי לרב. זאת אומרת, אם בית הבית הרבי גילה מה היה כתרוג למעלה, הוא אמר שחבד לא אקטיב, לא פעילה מספיק. ואז היה מבצע חנוכה, פרסמו ספרים ודוחות והכל, ואז הרבי ראה את הדוחות, העלה אותם להתוועדות, לשיחה, ואמר, הנה, רואים שחבד אקטיב, זה, והיה ניצחון, ניצחון בית הבית. אז עכשיו כנראה יש כתרוג אחר, הורים החסידים צריכים באמת באמת להיות מקושרים באמת, אבל באמת. שהמחשבה, דיבור ומעשה יהיה ממש שלוחו של אדם כמותו ממש. כי אז זה מראה, מה זה מראה בעצם? שאנחנו מתנהגים כשלוחו ממש, שתוקף המשלח הוא נצחי. זה מה שאבא מגן. אם הבן מתנהג כמו שאבא חינך אותו, זה מראה שאבא הוא נצחי. אז אם עכשיו החסידים מתנהגים בתוקף של המשלח, אז זה מראה שהמשלח נצחי. וזה גם הגילוי שיהיה בסופו של דבר. וכל פעולה שלנו היא לא באמת מסתיימת, היא חיה. וזה נעשה על ידי זה שהוא מגלה את בחינת יעקב שנמצא בו. הרב אומר שזה נשיא, נשיא ניצוצו של יעקב, אבינו זה הולך בעצם על הנשיא. והרב אומר במפורש, על ידי התקשרות והביטול שלו לנשיא הדור, הרי זה נמשך בכל אחד ואחד מאנשי הדור. וזה מביא את צמיחת הגאולה. וזה קראו לו ישראל, יוסף, שרה, ככה לפי הסדר. אז מה זה יעקב? אז הרב אומר, יעקב זה יוד עקב, יוד זה גם חוכמה, אבל בפנימיות החוכמה זה הולך על עצם הנפש. עצם הנפש זה חודר את כל המציאות שלו עד לעקב. הנה, הוא ממש. אז הרבי אומר גם כמה, אם זה מתקשר אולי גם להיחלצו, הרבי אומר כמה צריך להסתכל גם ככה על יהודי אחר. זה לא סתם, זה לא, אפילו זה לא רק חלק אלוקה ממעל, מה שהיה עד עכשיו. זה עצם הנפש מהירה. יש פה משהו של עצם הנפש, זה חלק מהרבי. חלק מהרבי נמצא כאן. חלק מהרבי נמצא מולי. אז כמו שאני לא מתנגד לנשיא הדואני, לא לראות מנגד ביהודי השני, לא משנה כרגע מה הביטוי החיצוני שלו. לדעת שהמציאות שלו זה עצם הנפש שמאירה בו כרגע. הרב אומר, חס ושלום לומר איזה טענה, שכל טענה על מישהו מישראל, היא מחסירה את העניין של נשיא הדור, היא מחסירה מזרו בחיים, היא מחסירה מהוא בחיים. אז זה מילים קשות, מה שהרבי אומר. הרבי אומר את זה לפני מלחמת המפרץ, שחס ושלום להגיד משהו על יהודי, שם הרבי מזכיר את זה בפרשת ויחי. זאת אומרת, אם מחסירים משהו מיהודי, מהערך שלו, מחסירים מהערך של מי ששלח אותו, וכולם שליחים של הרבי היום, אז מחסירים ממישהו שהוא בחיים. אלא הרבי אומר, כל אחד מעם ישראל הוא בחיים. ועד רבה, להדגיש את המעלה האמיתית של כל אחד מישראל. והרבי אומר שהלימוד זכות הזה, שרואים את עצם הנשמה, להסתכל על יהודי אחר במבט שעצם הנשמה מהירה בו, הרב אומר, זה זכות מספיקה בשביל להביא את הגאולה. שם הרב אומר בשיחה, זה זכות מספיקה להביא את הגאולה. רק לראות ככה יהודי אחר.
לא להניח לו תפילין, לא לתת לו נרות שבת, לראות יהודי אחר בצורה כזאת, אומר, זה מספיק לימוד זכות להביא את הגאולה. והרבי אומר, יש רד"ק, רבי דוד קמחי, שרבותינו אצלנו למדו את הנביאים כתובים עם הרד"ק, על מיכה. מה כתוב במיכה? מיכל כמוך נושא עוון ועובר על פשע. לשארית נחלתו לא יחזיק לעד אפו כי חפץ חסדו. אז מה הפירוש של הפסוק הזה? זה רמוזים שמיודגים ללמודות הרחמים, אומרים את זה בתשליך, שרמוזים שמיודגים ללמודות הרחמים. אז שם הוא אומר שבסופו של דבר, יהיו כאלה, זה הולך על משיח, על גילוי משיח. ומה כתוב שם בגילוי משיח? שהקדוש ברוך הוא יהיה נושא עוון ועובר על פשע. זאת אומרת שיהיה עוון ויהיה פשע כשמשיח יתגלה. רק שהקדוש ברוך הוא יהיה נושא עוון ופשע. יהיה מציאות, לא, לא כמו שאומרים כמה וכמה דרשנים, שאין מי שלא ויעשה תשובה ולא, הוא לא יהיה, חס ושלום. יהיה עוון ויהיה פשע. הקדוש ברוך הוא, כן, כן. מדובר פה על שארית נחלתו. מי שנשאר, השארית של עם ישראל ששרד את הגלות, את העוד מוצל מאש. ואותו שארית נחלתו, יש שם גם כאלו שיהיה מה לתקן. יהיה עוון ויהיה פשע. אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח שיתגלה משיח לאותו שארית נחלתו לא יחזיק לעד אפו. למה? כי חפץ חסד הוא. זאת אומרת, יהיו חייבים, יהיו כאלו שיצטרכו את זיכוך, ומשיח יתגלה. זה לא מפריע לגילוי של משיח. לא מפריע לגילוי. מה שהפריע לגילוי של משיח, רבי אמר, זה כבר לא מפריע. אז החסדו של הקדוש ברוך הוא יגבר על החטאים והאבונות. ככה זה הלשון של הרד"ק. חסדו של השם יגבר על חטאים. כשיגיע זמן הגאולה. זה המילים של הרד"ק. זה מלחיץ. אם אומרים שהגאולה תפוך רק אם כולם יהיו בסדר, אז זה מאוד מלחיץ, כאילו. זה העומק. שהרבי אומר שאנחנו נסתכל על המעלה של יהודי, זה דור שכולו זכאי. אז יש לו אבון ויש לו פשע, זה סתם עניין חיצוני, שזה לא הוא. זה לא הדור. זה ביטוי חיצוני זה לא הדור. הדור עצמו זה המבט שלנו, שאנחנו רואים מישהו שהוא יהודי שלם, הוא חלק אלוקם ממעל, הוא עצם הנפש שמאירה בו, אומר, זה המבט הזה, זה חלק מלפתוח את העיניים. זה המבט הזה מספיק בשביל להביא את הגאולה. למה? כי זה בדיוק, זה מראה שהאבון ופשע, זה לא הוא. אם אתה אומר שזה הוא אבון ופשע, אז חד ושלום, אתה שם מילים לשם מחמם בפשע לו, בשביל מה? זה לא זה, בפרט שיש נבואה כזאת, שחייבת להתגשם, כי זה נבואה טובה, שחייבת להתגשם, שיהיה עוון, יהיה פשע, והקדוש ברוך הוא נושא עוון בפשע, לאותם שארית ישראל. אז בוודאי שאין מקום היום, גם על פי חשבונות שמיים, לשום צרה ושום שיעבוד, אחרי שעברנו גלות קשה ומרה. אז בוודאי שהמעלה של עם ישראל עכשיו היא גלויה, אנחנו רק צריכים להסתכל על זה, זה הכל. המעלה של עם ישראל גלויה, כמו שהגאולה נמצאת כאן. צריכים להסתכל עליה, לנסוע בנתיב הנכון. לא להסתכל, יש נתיב ימין, נתיב שמאל. כשמסתכלים על יהודי אחר, זה יהיה בנתיב הימני. זה יהיה בנתיב של התכוננות לגאולה. עכשיו הרבי אומר, אהבת ישראל זה כדי להתכונן לגאולה. מה זה אהבת ישראל של להתכונן לגאולה? לראות את המעלה האמיתית של יהודי. שעצם הנפש מהירה בו. ואז אין שום צורך בעוד שיעבוד, ועוד עניין בלתי רצוי, ועוד עיכוב. אין צורך בזה. ככה הרבי אומר בויחי תשמ"ט. אין צורך, אחרי שמה שעם ישראל עבר, זהו, קילפו כבר את כל הקליפות, עצם הנפש גלוי. יש עניינים צריכים עוד חשבונות פרטיים, זה לא הם, זה לא הם. זה משהו אחר. לנסוע לנתיב הנכון. זה התוקף הנצחי שאנחנו צריכים להסתכל על הנצח, הנצחיות של כל אחד. וזה מביא את הצמיחה של הגאולה. הרמב״ם פסק, שם מצווה אחת, הכריע אותו ואת כל העולם כולו לקו זכות. מבט אחד נכון על יהודי. רבי מסיים, וכל אחד ואחד מראה באצבעו ואומר, זה, הנה משיח צדקנו, הנה כבוד קדושת מורי וחמי, אדמור נשיא דורני, הנה אלוקינו זה הוויה, הנה. הכל מוכן לסעודה, השולחן ערוך, שבסיומה, בסוף הסעודה, אומר דוד מלכה,